הסרטון הזה אני רוצה לדבר איך מתכוננים לקראת המשימות מים בגיבוש היתד. קודם כל הבסיס שלכם, תזכרו, אתה לא בא ועושה קודם כל את התרגילים הספציפיים בגיבוש. קודם כל הבסיס צריך להיות שאתם מרגישים נוח במים, עם יכולת בסיסית בשחייה, חתירה, חזה, גב, עוד פעם בעיקר חתירה וחזה. מעבר לזה, היכולת שלכם להרגיש נוח במים באה לידי ביטוי בצלילה למרחק, אוקיי? ביכולת שלכם לעצור את הנשימה. מעבר לדברים האלה שאתם מתאמנים על המיומנויות, ופה חשוב שאתם מתאמנים על השחייה, שמישהו יסתכל עליכם לגבי הטכניקה השחייה. יש כאלה רבים שאני רואה אותם באימונים שאנחנו עושים לקראת גיבוש היתד, שהסגנון שלהם על הפנים, מה אנחנו עושים, מצלמים אותם, לא מצלמה עם תמונה, אלא וידאו, בכדי שירו את עצמם, ואז יתקנו, למשל, שאתה שוחה שחיית חתירה, יש כאלה שמוציאים את היד בצורה הזאת, במקום קודם כל מרפק, כל העבודה של המים, שהיא מאוד חשובה, בשחיית חתירה, 10% מההתקדמות במים, בשחיית חזה, 40-50%, חשוב קודם כל לשפר את הטכניקה, וכשאתם שוחים, העומס במים הוא לא גדול, אבל צריך להתחיל בצורה הדרגתית, להתחיל מ-5-10 דקות של שחייה, ואז לאט לאט כל שבוע לעלות 5-7 דקות זמן שחייה, עד שאתם שוחים 20-30 דקות רצוף, חלק מהשחייה בחתירה, חלק בשחיית חזה, כשאתם שוחים ואחר כך מתרגלים את העניין של הצלילה למרחק. וגם פה חשוב לעשות את זה תחת פיקוח מקצועי, כי מימד המים, חבר'ה, זה התייחסות אחרת לגמרי. מעבר לזה, אני לא ממליץ לכם לעשות תרגולים בים, כי בים זה רק צריך להיות תחת פיקוח מציל, כשהים מתאים, אל תסתכלו רגע, הים חלק עכשיו, אני אכנס לים, בשום פנים ואופן, חבר'ה. אתם יכולים לטבוע, אתם יכולים להזיק לעצמכם, לא רק לטבוע או לא, אלא להיפצע בדרכים אחרות, בשורה התחתונה, תאמינו לי שאני מדבר מתוך ניסיון, אימונים לקראת הגיבוש היתד, קודם כל בבריכה עם פיקוח מציל, ואחר כך בים, רק בתנאים מסוימים, תחת פיקוח מציל, תחת השגחה של איש מקצוע, מדריך שמסתכל ואומר לכם בדיוק מה לעשות. אז קודם כל רצוי חודשיים לפני להתחיל לבנות, מי שאין לו רקע של שחייה, להתחיל לבנות יכולת במים, שמגיע, כפי שאמרתי, עד חצי שעה של שחייה רצופה, עם צלילה למרחק של בריכה של 25 מטר, מבלי להוציא את הראש. על זה אנחנו משלבים את העבודה הספציפית, שזה קודם כל היכולת לנשום רק דרך הפה, עם שנורקל, כשהאינסטינקט שלנו לנשום דרך האף הפה, זה נקרא הפרדת נשימה. שלב ראשון, עם שנורקל, רק דרך הפה. לאחר מכן, עם מסכה, מסכה אטומה. אחר כך, יש את התרגילים שאתה מפזר מטבעות במים, חישוקים קטנים, ואתה צריך לאסוף אותם. זה גם עניין של שהייה במים. תזכרו שמסתכלים לא רק על התוצאה, אלא איך אתה עובד. מי שעובד לחוץ במים, לא טוב. בסדר? אז זה בסיס של הדברים. מעבר לזה, יש עוד דברים שצריך לגעת, וכל מה שאני אומר כרגע רלוונטי, גם מי שעורך גיבוש היתד, וגם מי שרוצה להגיע ל-669. תזכרו שמגיבוש היתד ומגיבוש מטכ"ל, חלק עוברים למיונים נוספים של 669, ואתם נבחנים על המים. אז אם אתם באים בלי שום רקע, בלי תאמן, אתם בבעיה. תזכרו גם שיש עוד דבר. הרבה שאומרים, אני רוצה להגיע לסיירת מטכ"ל, או לשלדג, או לחטיבת הקומנדו, ופתאום בסוף גיבוש היתד או מטכ"ל, אומרים לכם, אתם מתאימים ל-669, ולכן חשוב להתאמן מראש. נתתי לכם פה סט כלים, עכשיו זה בידיים שלכם, קודם כל לבנות בסיס טוב, על הבסיס הטוב לעבוד ספציפית לקראת מה שמחכה לכם, והכי חשוב, תחת פיקוח מציל ותחת עיניים של מדריך מקצועי שיוכל להעיר לכם, לתקן את הטכניקה שלכם ולעבוד כמו שצריך ובצורה בטיחותית. שיהיה לכם בהצלחה, מי שעדיין לא עשה סאבסקרייב, קדימה למטה, כולל לייק, ושיהיה לכם כל טוב. ביי ביי.